אז כשקונים דירה יד שנייה, עורך דין מחלק לנו במספר פעימות את התשלום שאנחנו צריכים לשלם. אבל למה באמת אם אני לוקח משכנתא יש יותר תשלומים? אז באמת כשאני לוקח משכנתא יש כמה דברים חשובים שצריך לשים לב. זה בין היתר הסילוק של המשכנתא של המוכר, אם למוכר יש משכנתא, והעון העצמי שלי כשאני לוקח משכנתא. כי חלק ניכר מהבנקים ירצו שאנחנו נשלם קודם כל את העון העצמי ואחר כך את המשכנתא. אז באמת הפעימות העיקריות שקיימות זה 10% בחתימה על החוזה. אחר כך בדרך כלל עושים השלמה על העון העצמי אם יש לי את כל העון העצמי. אם אין לי את כל העון העצמי לפני המשכנתא, חשוב עוד גם לאשר את זה בבנק, שאנחנו ניקח משכנתא לפני ששילמנו את כל העון העצמי. ואחר כך יש את הפעימה של המשכנתא. אם אני לוקח אחר כך משכנתא ויש למוכר משכנתא, אז בהתחלה מסלקים את המשכנתא של המוכר, ואז היתרה של המשכנתא שאני לוקח מהבנק היא תעבור למוכר. זאת אומרת, קודם כל מסלקים את המשכנתא של המוכר, ורק אחר כך המוכר מקבל את שער התמורה מכספי המשכנתא שאני לוקח. ובסוף משאירים כמובן גם עוד איזושהי פעימה למפתח של הדירה, ואם זאת משכנתא אז פשוט עושים גם את השחרור של המשכנתא בכמה פעימות. עושים שחרור בהתחלה לסילוק של המשכנתא של המוכר, יתרה מסוימת אולי לכיס של המוכר, ובסוף עוד 10% מכספי המשכנתא גם מועברים למוכר.